מתי באתי לאולפן לומר כמה דברים על המערכה, הקרבות שמתנהלים מיד הצהריים, 1:50 היום, כאשר הסורים והמצרים פתחו בו בזמן בהתקפה בשתי החזיתות ברמת הגולן ובסיני. אינני מתכוון למלא את מקומו של דובר צה"ל ולמסור מספרים, תוצאות של אבידות וקרבות וכן הלאה, אלא להעריך באופן כללי, לומר כמה דברים כלליים על המערכה הזאת. ובכן, מתנהלים עכשיו קרבות קשים. קרבות קשים בשתי החזיתות האלו, כאשר מולנו גם מבחינה מספרית וגם מבחינת סוג הנשק, צבא גדול וחזק. אינני יודע כמה השתתפו בפועל בחזיתות האלו, אבל המצרים מעבר לתעלה יש כ250,000 חיילים. אינני יודע כמה מהם הם יוכלו להכניס לקרב. יש להם קרוב ל2,000 טנקים, ויש להם מספר כזה ודאי של תותחים, וכמה מאות מטוסים שהשתתפו בקרב הזה וכן הלאה. וגם לסורים יש מספרים לא מבוטלים. קודם כל, מה המצב בגמר היום הזה? ברמת הגולן, אולי פה ושם חדרו מספר טנקים סוריים אל מעבר לקו שלנו, ואולי גם השיגו בעמדה זאת או אחרת הישגים של כיבוש עמדה שלנו. לא כיבושים משמעותיים. לא רצינו לפתוח במלחמת מנע. לא רצינו להימצא במצב שיאמר שאנחנו פתחנו מלחמה, ולא פתחנו במלחמה. ייתכן שאילו פתחנו במלחמה, אז אנחנו היינו נמצאים עכשיו בצד השני של תעלת סואץ. היות והם פתחו במלחמה, הם הצליחו במקומות מסוימים לעבור את התעלה, ואני מניח שבחסות הלילה יוכלו גם לעבור בעוד מקומות, וגם באותם מקומות שסידרו להם מעברים, אם זה גשרים או משהו אחר, יוכלו להעביר ציוד נוסף ואנשים נוספים עד מחר בבוקר. אנחנו צריכים להיות מוכנים למצב הזה למחרת. כלומר, הדרך באופן יסודי למנוע מצב כזה היא א', להחזיק מספר רב מאוד של חיילים במשך שנים על שנים. ושנית, בכל פעם שאנחנו חושבים שהנה הם מתכוננים לפתוח במלחמה, להקדים את זה במכת מנע, במלחמת מנע. את המגבלות של צעד כזה אני מניח שהציבור יודע, והפעם נזהרנו מזה, לא רצינו במשהו להקדים, גם כאשר חשדנו שהם עומדים לתקוף, ואכן הם תקפו כאמור ב1:50. אנחנו מרשים לעצמנו לנהוג במדיניות הזאת, משום שאנחנו מניחים, ואני חושב שבצדק, כי בסופו של דבר אנחנו גם בדרך הזאת בסיני נוכל להכות אותם שוק על ירך. אני כאמור אינני רוצה ואינני יכול למסור מספרים, אבל גם בתעלה היו לנו אבידות, גם בנפש וגם בעמדות, אבל באופן יחסי זה פחות או יותר כפי ששיערנו שיהיה היום הראשון של הקרב, של אותו הקרב שהוא ייגמר בניצחוננו תוך כדי הימים הקרובים. תודה רבה, ואני מאמין אפשר לומר בביטחון בגמר חתימה טובה.